לא מעריכים. עיניים. בוקר. הגיע הזמן לקום. בית ספר. אתה יוצא? תיקח את המשקפיים שלך. לא רוצה, לא בא לי. ייכנס לך משהו לעיניים. מה אכפת לי בכלל? כולה לכלוך בעיניים. זה מאוד מסוכן לעיניים שלך. מה אכפת לי? אתה לא מעריך כלום. טוב, עזבי, אני הולך. ביי! תשמור על עצמך. ביי, אוף. אני רואה קצת מטושטש. לא נורא, שטויות. המורה, אפשר לצאת? בטח אפשר. הייתי צריך להקשיב לאמא. וואי, שורף לי העין. אני ממש לא רואה כלום. וואי, שורף לי העין. וואי, שורף לי העין. איפה אמא? אמא! מה קרה? העין שלך. בוא אני אשטוף לך את העין. וואי, שורף לי העין. אני אמרתי לך לשים משקפיים. אתה ממש לא מעריך את העיניים שאלוקים נתן לך. בוא תשב בספה. תודה לאלוקים שיש לי עיניים שאני יכול לראות. תודה רבה לך. ולא צריך שיקרה משהו בשביל להעריך את הקיים.